השם ישמר לכם, ברוכים הנמצאים. לפני שנתחיל רבותיי, אני רוצה לעשות מי שברך, אבל אני צריך את העזרה שלכם, כן? תענו אמן חזק, אני צריך שתכוונו יחד איתי ונענה אמן חזק. יש אשתו של יהודי יקר שיושבת עכשיו בחדר לידה. ומחכים בעזרת השם יתברך שהכל ילך בצורה טבעית ובצורה זה. אז נעשה לה עכשיו מי שברך, ואתם תענו אמן בעזרת השם. יענך, נעשה גם לנצח יענך, ואחרי זה נעשה מי שברך. מי כותב? גאון החידה, שזה סגולה לידה קלה. אז עכשיו נעשה לנצח בעזרת השם, ואחרי זה נעשה, לא, הייתי יודע על זה. אז בואו נעשה בעזרת השם יתברך, נעשה ככה זה, שיהיה לידה קלה בעזרת השם יתברך, שלא יצטרכו שום ניתוח ושום התערבות ושום דבר, שהכל יהיה, נגיד ביחד לנצח, ואז נעשה למי שברך. למנצח מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה, יסגבך שם אלוהי יעקב, לך עזרך מקודש, ומציון יסעדך, יזכור כל מנחותיך, מועדך ידע שנעשה לה, ייתן לך חלבביך, וכל עצתך ימלא, נרננה בישועתך, ושם אלוהינו נתגול, ימלא אדוני, כל משאלותיך, אתה ידעתי כי הושיע אדוני, משיחו יענה ומשם חודשו, בגבורות ישרי מינום, אלף ורכב ואלף הסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר, הם הקרבו ונפלו, ואנחנו קמנו ואני תודה, אדוני הושיע, לחייננו ביום קוראנו, מי שברך אמותינו הקדושות, שרה רבקה רחל ולאה, הוא יברך וישמור וינצור את האישה, שחר בת אילנית הילד, שבזכות הדברי תורה דרבים, בזכות כוח הציבור פה, קדוש ברוך הוא ייתן לה לידה קלה כתרנגולת. בידיים מלאות בעזרת השם, בצורה טבעית ונוחה, שלא יצטרכו לשום ניתוח ולא לשום דבר, והכל יהיה בצורה ולד, בעזרת השם יהיה ברית, ויהיה ולד בריא ושלם בעזרת השם יתברך, יצא בקלות, בלי שום קושי, בלי שום התערבות, וכן יהי רצון ונאמר, אמן. בעזרת השם יתברך, בזכות הדברי תורה, זכות תפילה של רבים, אמן. בעזרת השם יתברך, רבותיי, אנחנו נדבר קצת. רפואה שלמה ל... יוסף בן חנה, אמן, אמן, בעזרת השם. משיח בן, בן רבקה, שיהיה רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל. נדבר רבותיי בעזרת השם יתברך קצת על העניין של שבת הקרובה, נקרא בתורה בעזרת השם פרשת פרה, כמו שדיבר הרב, כמו שהזכיר הרב, פרשת פרה אדומה. קודם כל ידוע מה שאמר הסבא קדיש הרבי ישראל מרוז'ין, היה אומר שבקריאת ארבע הפרשיות יכול כל יהודי ולו הפשוט שבפשוטים להידבק בקדוש ברוך הוא. בקריאת ארבע פרשיות כל יהודי ויהודי יכול להידבק בקודש הבריך הוא. הוא היה אומר רבי ישראל מרוז'ין שארבעת הפרשיות הללו, שבת, זכור, פרה והחודש, הם כנגד ארבע אותיות של י' כ' ו' כ'. השקלים כנגד היוד, הזכור כנגד העין, פרה כנגד ו' והחודש כנגד העין. זאת אומרת, ארבע הפרשיות הללו, יש בהם כנגד ארבע שמות, לאחדש עם י' כ' ו' כ', כנגד ארבע אותיות שיש בשמו של הקדוש ברוך הוא. עד כדי כך היה אומר הצדיק רבי פנחס מקוריץ, היה אומר שכל השנה כולה כביכול הוא עומד ומחכה לארבעת הפרשיות הללו. למה? כי אז אנחנו נפגשים עם קודש הבריך הוא. אז כל יהודי ויהודי נפגש עם הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. וידוע מה שכתבו גדולי עולם, שכל אחד מארבעת הפרשיות הללו מסוגל לדברים אחרים. שבת שקלים מסוגלת לפרנסה טובה, ברווח ושפע. שבת זכור מסוגלת לזרע של קיימה ולבנים צדיקים הולכים בדרך השם. ושבת פרשת פרה מסוגלת לטהרת הנפש, רבותיי. שבת פרשת פרה שנקרא עוד מעט בתורה, נקרא בשבת, זה מסוגל לאדם לטהר את נפשו כמו שנראה. אז נראה בעזרת השם יתברך את הדברים של השבת. ידוע שלדעת מרן השולחן ערוך, החודש זה מסוגל להתחדשות, כביכול לידה רוחנית מחדש. אומר, ידוע שלדעת מרן השולחן ערוך בסימן תף רש פי ה' סעיף ז', קריאת פרשת פרה היא מדאורייתא. ידוע שדעת מרן שקריאת פרשת פרה, כמו זכור, זה דאורייתא. הרבה פוסקים אומרים את זה, הרדווה אומר את זה, המאירי אומר את זה, הרבה מהראשונים אומרים שזה דאורייתא. לכן צריך מאוד מאוד לדקדק בקריאת, צריך מאוד מאוד לדקדק בקריאת פרשת פרה, כי הרבה פוסקים אומרים שזה מהתורה. אומר הערוך השולחן אומר, בפרשת פרה שנקרא בתורה כתוב פעמיים לחוקת עולם. התורה כופלת פעמיים לחוקת עולם. אומר למה?
יש חוקת עולם אחד, שזה הפרה אדומה עצמה, שהיא לחוקת עולם, שידוע גם אחרי חורבן בית המקדש, הייתה גם כן פרה אדומה אחת. ככה אומרת הגמרא בנידה בדף בב, שגם אחרי חורבן בית המקדש גם היה פרה אדומה. אומר, אבל לחוקת עולם השני, מה זה? זה הקריאה של הפרשה. למה ככה אומר ארוך השולחן? הקריאה של הפרשה היא גם לחוקת עולם. זאת אומרת, גם הקריאה שלה היא לחוקת עולם, והיא מתארת את הנפש. מכאן הוא לומד, גם כן כדעת מרן השולחן ארוך, שקריאת פרשת פרה היא ארוך השולחן. אומר, מכאן אתה למד שגם קריאת פרשת פרה היא גם כן מדאורייתא. אתם יודעים, רש"י מביא בגמרא מסכת מגילה בדף כ"ט, רש"י מביא דברי הירושלמי. הירושלמי אומר, בדינו שתקדם פרשת החודש לפרשת פרה. היה צריך שפרשת החודש תהיה לפני פרשת פרה, וזה למה? כי באחד בניסן הוקם המשכן, ובבית בניסן נאמרה פרשת פרה, אז הם התחילו להתאר, בעצם תעשו את הפרה אדומה. זאת אומרת, רק בתוך חודש ניסן הם עשו פרה אדומה. אז אומר הירושלמי ורש"י מביא את זה בגמרא במגילה דף כ"ט, לכאורה היה צריך להיות קודם כל החודש ואחר כך פרה. אז למה אנחנו מקדימים פרה להחודש? להקדים טהרתן של ישראל. אנחנו קוראים פרשת פרה קודם לכן, כי המטרה היא להקדים את הטהרה של עם ישראל. אומר, מה אתה רואה מדברי הירושלמי הזה? שלא רק על לעשות פרה אדומה זה טהרה, אלא גם עצם הקריאה של פרשת פרה זה גם כן להקדים טהרתן של ישראל. אתה רואה שעצם הקריאה הזאת שקוראים בתורה זה גם כן מתאר את הנפש. אומר רבי טהרון מקרלין, אנחנו צריכים להאמין, כך הוא כותב, אנחנו צריכים להאמין שממש כמו שהיה בזמן בית המקדש, היה אדם בא והיה ניתר על ידי הזעה שלישי ושביעי, היה ניתר על ידי מים חיים שהיו מזים עליו, הוא היה ניתר. אומר אותו דבר גם כן, שאין לנו בית מקדש, ככה מביא בשם המדרש, המדרש אומר שמה, כשאין לנו בית מקדש, ונשלמה פרים שפתנו, זה אנחנו שקורא, שאנחנו קוראים בתורה פרשת פרה, זה מתאר אותנו אותו דבר כמו בזמן שהיה בית המקדש, על ידי אפר פרה אדומה. אבל הוא אומר, הוא אומר מדרש רבה, בפרשת פרה, אבל הוא אומר, כל אחד ואחד לפי ההכנה שלו, לפי ההכנה שהוא הכין את עצמו. אם אדם יבוא רק ישמע פרשת פרה, ודאי זה לא יתאר אותו. אבל אם אדם מכין את עצמו, אם אדם מכין את עצמו בימים הללו, רבותיי, מכין את עצמו, מתאר את הנפש, הרי ידוע, רגע רבותיי, רגע, אני בעזרת השם, מי שיש לו שאלות, הבהרות וזה, בעזרת השם אני מחכה פה אחר כך, אפשר לבוא אליי אחר כך לדבר, אבל בעזרת השם יתברך שהדברים ככה יהיו ברצף, ביחד. אומר, ידוע שהזמן הזה שבין פורים לבין פסח, ה-30 יום הללו, ידוע מה שכותב החסד לאברהם אזולאי, הזקנו של הרב חידה, כותב החסד לאברהם אזולאי, שב-30 יום האלו, הקדוש ברוך הוא מוציא את עם ישראל כל פעם, מעט מעט משערי התאומה, חלק אחד מ-30 בשערי התאומה, עד ליל הסדר. זאת אומרת, הימים הללו הם ימים נשגבים מאוד. אומר החסד לאברהם אזולאי, תדע לך, שב-30 יום הללו, הקדוש ברוך הוא בכל לילה, מוציא את נשמות עם ישראל משעיבוד מצרים, מהטומאה, כל פעם לאט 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 לאט, עד שבליל הסדר אנחנו כבר מגיעים בני חורין, אנחנו כבר מגיעים למעלה גדולה מאוד. אומר הבני ישכר רבי צבי אלימלך מדינוב, אומר דבר פלא פלאות, הוא אומר, כמה ימים יש מפורים עד פסח? 30. כמה ימים זה יוצא? 30 יום. כמה שעות יש ביממה, ביום, ביממה? 24. תעשו 24 כפול 30. נו, איפה אנשי החשבון פה, אנשי המתמטיקה, שלמדו ליבה? 920. לא, לא 900. 24 כפול 30, כמה יצא? 720. 720. הוא אומר, עמלק כמה זה בגימטריה? 240. אנחנו מצווים למחות את עמלק במעשה, בדיבור ובמחשבה. 240 כפול 3, 720. הוא אומר, זה בדיוק השעות שיש לנו בין פורים לבין פסח. עמלק כפול 3, 240 כפול 3. למה? כי אנחנו מוכים אותו בזמן הזה בדיבור, במחשבה ובמעשה. שלושה רבדים שאנחנו מוכים את עמלק. על פי זה הבני ישכר אומר, הרבה אחרונים שואלים, יש שאלה, מרן כותב בסימן תפלמד ב', כן? מברכים, ברוך אתה, השם קוראים לך עולם על ביור חמץ, שנבזוק חמץ, נברך על ביור חמץ. שואלים כל הפוסקים, למה לא מברכים על זה שהחיינו? למה לא מברכים שהחיינו על מצוות ביור חמץ? שזה הרבה תירוצים. אומר הבני שכר על דרך הדרש, אתה יודע למה לא מברכים על זה שהחיינו? כי כבר בירכנו על זה שהחיינו. איפה בירכנו על זה שהחיינו? בקריאת המגילה, הוא אומר, שבירכנו שהחיינו בקריאת המגילה והתחלנו לבאר את החמץ, התחלנו למחות את זרעו של עמלק, אז
קליפת המה, נכון? הוא אומר, תדע לך שהביור חמץ זה לא בום ונגמר. לא, זה תהליך. ב-30 יום האלה אנחנו מבארים את החמץ. אנחנו הולכים ונתהרים לפני הקדוש ברוך הוא. רבי צדוק הכהן מלובלין כותב, אומר, תסתכלו בהפטרה שאנחנו נקרא, בהפטרה שנקרא פרשת פרה, כתוב שמה, וזרקתי עליכם מים טהורים ותרתם. מכל תמותיכם ומכל גילוליכם אתהר הזה, אתהר אתכם. ונתתי לכם לב חדש ורוח חדשה אתן בקרבכם, ואסירותי את לב האבן מקרבכם, ונתתי לכם לב בשר. אומר, כל ההבטחות האלו, התורה מדברת על טהרת הנפש. בכלל לא מדברים על טומאת מת. תסתכלו בהפטרה, בכלל לא מוזכר העניין של טהרת מת. הכל מדובר על טהרת הנפש. הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, אני אתן לכם רוח חדשה, אתן לכם לב חדש, אני אזרוק עליכם מים טהורים ותרתם. אומר, מכאן אתה רואה שהתיקון הזה של קריאת פרשת פרה, זה לא רק לטומאת מת, לא. זה מטהר בכלל את העבירה, אומר את החטא של אדם הראשון שאכל מעץ הדעת. זה הטהרה לכל העבירות, לכל החטאים, לכל הדברים, זה העניין הזה של קריאת פרשת פרה. אז אני אומר, תדע לך, שאנחנו קוראים בתורה פרשת פרה, אנחנו מתארים לפני הקדוש ברוך הוא. יש פה תהליך של טהרה שאנחנו מתארים לפניו. לכן ודאי אדם צריך לעשות הכנה רבתי לקראת השבת הזאת, להרהר בתשובה, לחזור בתשובה, להתכוון למחות ממנו את זרו של המלאק, במעשה, דיבור של מחשבה, בכל הרבדים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ואם דיברנו רבותה על העניין של הטהרה, שאדם נטהר לפני הקדוש ברוך הוא, ידוע המשנה בסוף מסכת יומא. זה המשנה האחרונה במסכת יומא. כן? היום זה שיר מאוד מוכר, שרים אותו בל"ג בעומר. אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל. לפני מי אתם מטהרים ומי? אביכם שבשמיים. ואומר מקווה ישראל, השם. מה המקווה מטהר את הטמאים? אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל, נכון? כולם מכירים את זה. הרב משה, נכון? כולם מכירים את ה... יש גם שיר, נכון? אמרנו שיש שיר. כולם מכירים, בל"ג בעומר שרים אותו. מה הולך? פה אומר רבי עקיבא, אשריכם ישראל. מה אשריכם? לפני מי אתם מתארים ותראו מי מתאר אתכם, אביכם שבשמיים. הוא מביא פסוק, מקווה ישראל השם. אומר, מה המקווה מתאר את הטמאים? אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל, נכון? וורט יפה, וורט נפלא, משנה בסוף מסכת יומא, גם שיר יפה, מאוד מחזק, מאוד מעודד. אומר הזרע שמשון, רבנו שמשון חיים בן נחמן מיכאל נחמני, דיברנו עליו כמה פעמים, הזכרנו את הסגולה הגדולה שיש בלימוד הספר שלו, ההבטחות הגדולות שהוא הבטיח לומדים בספרו, שואל שלוש קושיות עצומות קשות כברזל על המשנה הזאת. שלוש קושיות רבותיי, פלא פלאות. אומר, קודם כל מבחינה לשונית, מה מקווה מתארת? תעזרו לי, מה מקווה מתארת? הטמאים. נו, ודאי שמקווה מתארת הטמאים. אז את מי הוא יתאר את הטהורים? מה זה הכפילות הזאת? מה המקווה מתאר את הטמאים? את מי הוא יתאר? אז את הטהורים? ודאי שאת הטמאים. מה המקווה מתאר? נקודה. מה זה את הטמאים? מי הולך למקווה? מי שנטמא. איך אומרת הגמרא? מן דקייב לכאבה, אז היא לבאסיה. מי שכואב לא הולך לרופא. מי שלא כואב לא הולך לרופא. אז מה זה הכפילות הזאת? מה המקווה מתאר את הטמאים? ודאי שאת הטמאים. דיברנו על טמאים, לא דיברנו על טהורים. מי שטהור לא הולך למקווה. קושייה ראשונה ששואל הזרע שמשון. קושייה שנייה הוא אומר... קושייה שנייה, לא, הוא מדבר פה על מקווה מתאר. את מי הוא מתאר? את מי שהיה תמה, ודאי, מי שטהור כבר טהור. הוא יכול להוסיף טהרה, אבל הוא כבר טהור. קושייה שנייה הוא אומר, אני לא מבין. מה אומר להם רבי עקיבא? מקווה ישראל השם. מה מקווה מתאר את הטמאים? גם הקדוש ברוך הוא. שמעתם מה רבי עקיבא אומר פה? רבי עקיבא, גדול התנאים, בא ואומר ככה. אתם יודעים מהקדוש ברוך הוא למי הוא דומה? כמו מי הוא? הוא כמו מקווה, כמו שמקווה מתאר גם. רבותיי, קדוש, אתה מדמה את הקדוש ברוך הוא למקווה? מי נתלה במי? קטן נתלה בגדול. זה הרבותא של הקדוש ברוך הוא, זה החידוש שלו, שהוא כמו מקווה? ודאי שהוא כמו מקווה. הוא יכול לעשות הכל, הכל שלו. מקווה, מה זה מקווה? אתה לא עושה סך הכל, שם שם בור של מים, זה מגשמים, מתאר. הקדוש ברוך הוא קבע שמקווה יתאר. אז מה הדמיון? הקדוש ברוך הוא כמו מה הוא? הוא כמו מקווה, כמו שמקווה... זה הדמיון, זה רבותיי, זה כביכול להקטין את הקדוש ברוך הוא. לא, הוא כמו מקווה, הוא דומה למקווה. הוא הרבה יותר ממקווה. מה הדמיון? אבל הקושייה השלישית הכי קשה ששואל הזרע שמשון, תקשיבו רבותיי, תקשיבו, זה בור ששווה מיליונים. שואל הזרע שמשון, אומר, רבותיי, מה הלך פה? רבי עקיבא נכנס לבית מדרש, כן? נכנס לבית מדרש, עלה על הבמה במוסאיוף, דפק, אמר, רבותיי, יש לי חידוש עצום, חידוש עצום, טוב.
כולם בשקט. מה רבי עקיבא בא לחדש? אומר להם, אשריכם ישראל! מה? לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם? אביכם שבשמיים, מי כבי ישראל השם? אם אני הייתי שם, הייתי אומר לו אחרי הדרשה, ישר כוח רבי עקיבא, חזק וברוך, גילית לנו פסוק מפורש בתורה. פסוק מפורש בתורה, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם, מכל חטאתכם לפני השם תתארו. מה רבי עקיבא בא ואומר פה, מה הוא חדש לנו פסוק? כתוב מפורש בתורה, כי ביום הזה, הרי הוא מדבר שם על יום כיפור, המשנה מדברת שם מסכת יומא על יום כיפור. כתוב מפורש, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם, מכל חטאתכם לפני אדוני תתארו. אז מה רבי עקיבא בא לחדש? הקדוש ברוך הוא מתאר, ישר כוח, יפה מאוד. כתוב בתורה במפורש. מה החידוש הקדוש של רבי עקיבא? אה? תדעו שלא חשבתם על הקושיות האלה. גם לי לא חשבתי עליהם, ודאי. אומר הזרע שמשון תשמעו רבותיי פלא פלאות. ואתם יודעים, בזמן התורה שהיה לנו תומה וטהרה, כשהיה תומה וטהרה בזמן התורה, אז היה כל מיני סוגי תומות. היה תומות קלות, היה תומות חמורות. נגיד, אדם שהוזב למשל, יצא ממנו תומה חמורה, אז הוא צריך לחכות 7 ימים. הוא צריך לחכות 7 ימים, ביום השביעי הוא טובל, ואז הוא נטהר. אומר, מה יקרה עכשיו אם הוא מחליט לטבול ביום הראשון? או ביום השני או ביום השלישי, זה יעזור לו? לא, אתה יכול לטבול כמה שאתה רוצה. אתה יכול לטבול כל היום, למעלה, למטה, כל... עד שלא יעברו 7 ימים, אתה לא יכול להתאר. זה הכלל, אתה לא יכול להתאר, עד שלא יעברו. צריך 7 ימים, כן? זה החוק. אומר, אבל יש תומות קלות, זה נקרא תומת ערב, למשל, אדם שהוא בעל קרי. אדם שהוא בעל קרי טובל באותו יום, ובערב הוא נהיה טהור. זה נקרא תומת ערב, זה תומעה קלה. אדם טובל, בערב הוא כבר ניתר. זה תומה שהיא תומה ביום אחד, אתה טובל, ואחר כך... עכשיו נשאל אתכם שאלה. מה קורה אם אדם הוא זב? סיכמנו שזב, כמה זמן צריך לחכות? 7 ימים, נכון? בוא נגיד דוגמה, ביום השלישי שהוא זב, הוא ראה... תומת קרי. זאת אומרת, תוך כדי התומה החמורה שלו, הוא גם ראה תומה קלה. האם עכשיו אני אגיד לו, תשמע, גם ככה אין טעם שתטבול, הרי גם אם תטבול זה לא יעזור לך. תחכה עוד 7 ימים ואז כבר תטבול על הכל, או שאני אגיד לו, לא, תטבול עכשיו, כדי להתאר מהתומה הקלה, ואחרי 7 ימים, תטבול שוב פעם להתאר מהתומה החמורה. הבנו את הציור, הבנו את המקרה? זאת אומרת, יש אדם שהוא טמא בתומה חמורה. הוא צריך לחכות עכשיו שבוע. סיכמנו שלפני כן לא יעזור לו. אני אומר לו, תשמע, בתוך כדי 7 ימים האלה, הוא גם ראה תומעה קלה. השאלה עכשיו, האם הוא צריך לדבול כדי להתאר מהתומעה הקלה שלו, או שאין טעם, כי גם ככה הוא טמא. הוא לא יכול להתאר, הוא צריך לחכות עד שיעברו כל 7 ימים. הנידון הזה, זה משנה מסכת ברכות. משנה האחרונה בפרק ג' מסכת ברכות. המשנה אומרת שמה, זב שראה קרי וכו' וכו', אומרת שמה המשנה, מחלוקת רבי יהודה וחכמים. רבי יהודה אומר שלא ידבול. אין טעם שהוא ידבול. חכמים אומרים שידבול. אני שואל אתכם, לפי חכמים, בואו ניקח את הדוגמה. היהודי הזה שלנו, אמרנו שהוא זב. ביום השלישי הוא טבל, נכון? עכשיו הוא טהור או טמא? טמא, הוא עדיין טמא בתומה חמורה. אז למה הוא טבל? אבל מה זה יעזור לו? הוא עדיין טמא. מה זה עוזר לו? הוא עדיין טמא. אתם אמרתם לי, אתם אמרתם שהוא עדיין טמא, אז מה זה יעזור? אתה אומר פה, רבי משה, אתה אומר פה, במקום שהוא יהיה טמא, 120 הוא טמא רק 100. יפה. זאת אומרת, יוצא חידוש, רבותיי, תקשיבו טוב, שגם אם אדם אחרי שהוא עולה מעמיק, והוא לא נהיה טהור, אי אפשר להגיד עליו שהוא טהור, הוא עדיין טמא, אפילו טמא בתומה חמורה, אבל אם הוא קצת יותר טהור מאשר מה שהוא היה לפני כן, עדיין אני מחייב ללכת אותו לטבול. נכון? עכשיו תקשיבו טוב מה רבי עקיבא אומר לעם ישראל. אומר להם, אשריכם ישראל לפני מי אתם מתארים. אומר רבי עקיבא, בן אדם אומר לעצמו, ריבונו של עולם, אני יודע, יש לי 1001 בעיות. אז נגיד אני אפתור את האחד. עדיין נשארו לי 1000 בעיות. שווה בכלל לעשות משהו? שווה בכלל להתחיל? גם אם אני אפתור בעיה אחת, עדיין נשארו לי 1000 בעיות, אני עדיין כביכול יהיה טמא. שווה לעשות את זה? אומר רבי עקיבא, תסתכלו מה זה. מה מקווה מטהר את מי? את הטמאים? שאלתי אתכם, למה את הטמאים, נכון? התשובה היא, מדובר פה על אדם שגם אחרי שהוא עלה מהמקווה, הוא עדיין טמא. לכן כתוב מה מקווה מטהר את הטמאים, כי מדובר פה על אחד שגם אחרי שהוא טבל, הזב הזה הוא לא טהור. הוא עדיין טמא, מה מקווה מטהר? ואפילו אחי, מה אתה אומר לו?
לך תטבול, למה? כי אתה נתאר במקצת. אומר רבי עקיבא, תדעו לכם, אתם תעשו את מה שאתם יכולים, תתארו במקצת, והקדוש ברוך הוא יתאר אתכם כבר מהכל. מה המקווה מתארת את מים? זה הדמיון, מה הדמיון בין הקדוש ברוך הוא למקווה? אומר, כמו שאדם חייב לטבול במקווה, אפילו שהוא מסתיר מזה רק מקצת מהתומה שלו, גם אתם תעשו מה שאתם יכולים, קבלו על עצמכם קבלה קטנה, תתארו במשהו. זה לא פתר לי את כל הבעיות. נכון, זה לא פתר את כל הבעיות, אבל אתה חייב לעשות את מה שאתה יכול, אפילו שבכל השאר פיתחו לי פתח כחודו של מחד, בדיוק. בדיוק. אז זה מה שהוא אומר, הוא אומר, וזה החידוש הגדול של רבי עקיבא. למה? כי בתורה זה לא כתוב. בתורה כתוב, נכון, כי ביום הזה הייתי אומר, על מי התורה מדברת? רק על אחד שעשה תשובה, נהיה צדיק, עזב את כל העבירות, יעזוב רשע דרכו, וישאבן. אבל מי אמר לי שבן אדם, שהוא נשאר פחות או יותר אותו דבר, אבל לקח על עצמו איזה משהו קטן. מי אמר לי שהוא גם נהיה טהור? אומר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם? אביכם שבשמיים. מה מקווה מתאר את הטמאים? כמו שמקווה מתאר גם אדם שהוא עדיין טמא, הוא חייב לטבול. גם הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. זאת אומרת, רבותיי, רבי עקיבא אומר פה וורט אדיר. הוא אומר, תדע לך, אתה בא עכשיו מחליט, טוב, מחליט להתחזק, להתאר. אתה אומר, ריבונו של עולם, ממה אני אחליט? ממה אני אתחיל? ממה אני אתחיל? אני מסתכל על עצמי, וואי וואי, כמה בעיות, בעיות בעיניים, בעיות בשמירת הלשון, בעיות בשמירת הברית, בעיות בשמירת, בעיות בגאווה, בכעס, ממה אני אתחיל? אומר, תיקח משהו ותתחיל איתו. אבל זה לא פתר לך את כל הבעיות, נכון, אבל הקדוש ברוך הוא כבר ישלים לך את השאר. אתה תעשה את מה שאתה יכול לעשות. את השאר הקדוש ברוך הוא, אני אספר לכם סיפור, להמחיש את הדברים. סיפר את הסיפור הזה, רב אחד מאזור המרכז, שהוא מתעסק הרבה בחיזוק כל מיני נערים שהיו, הגיעו מבתים חרדים, ולאחר מכן ירדו מהדרך. יש כל מיני בתים לצערנו הרב, שאבא תלמיד חכם והבית הוא טוב, אבל לפעמים הילדים יורדים מהדרך, כן, והוא אותו אחד, הוא רב שמטפל בהם ועוזר להם. סיפר שהיה אבא אחד בבני ברק, יהודי תלמיד חכם חשוב, מרביץ תורה ברבים, באמת צדיק וירא שמיים. הבן שלו למד בישיבה מאוד מאוד טובה בבני ברק, לאט לאט ירד מהדרך, ירד, חברה רעה וכו' וכו'. עד שירד לגמרי, עזב את הכל, הוריד את הכיפה, שם ישמרו ויציל, להם חלל שבת בפרסיה. הגיע למצב שהוא מחלל שבת בפרסיה, עושה הכל בשומש, עושה שבתך חול. שבת אצלו כמו יום חול. מי יודע למה? אומר שם, קראו לו, בוא תנסה לדבר איתו, לעזור לו, לחזק אותו וזה. התחיל לדבר איתו, מה, וזה, קשה לי, אני לא, כבר לא זה, לא זה. מה אתה עושה בשבת? אמר לו, הכל, שמשמור ויציל, הכל, גם מעשן וזה. אמר לו, תשמע, כמה סיגריות אתה מעשן? אמר לו, בערך 20 סיגריות ביום. אמר לו, תשמע, אתה גומר את הסיגריה בשבת, נכון? גמרת את הסיגריה. לפחות אל תחבא אותה. בוא נגיד, אתה לא מצליח להתגבר, נכון? אתה מדליק את הסיגריה, אתה זה. אבל לפחות אל תחבא אותה. בזה אין לך נפקמינה, נכון? זרוק אותה על הרצפה, בלי לחבות. תרוויח בזה פחות 20 חילול השבת. אמר לו הבחור הזה, מה? למה נראה לך שזה יעזור בכלל? אני עושה הכל, אני נוסע בשבת, הוא עושה הכל, כל דבר הוא עושה. אז הוא לא יחבא את הסיגריה, זה מה שיעזור, זה מה ש... אמר לו, מה אכפת לך? פחות 20 חילול... הוא גם היה למדן. הוא אומר לו, לא, זה מחבא, זה מלכה שנצחה לגופה, זה רק די רבנן. מה הרווחתי בזה? אמר לו, תגיד לי, אתה לא שומע לי, אמר לו. אם אני אקח אותך לרב חיים קניאבסקי, הנה רב חיים קניאבסקי אתמול היה היורצייט השני שלו, אמר לו, אקח אותך לרב חיים קניאבסקי והוא יגיד לך את זה, תשמע לו? אמר, אם רב חיים קניאבסקי יגיד לי לא לחבות, ודאי שאני אשמע לו, ודאי, אין שאלה בכלל. לקח את הבחור הזה, נסע איתו לרב חיים קניאבסקי. נכנסו לבית של רב חיים קניאבסקי, מכניס אותו, הרב הזה מכניס את הבחור, איך שהוא נכנס לרב חיים קניאבסקי, רב חיים ישר הוריד את העיניים. למה? אסור להסתכל בפני אדם רשע. זה בחור הזה מחלל שבת בפרסיה וכו'. אסור להסתכל עליו. עכשיו רב חיים מוריד את העיניים לסטנדר. ניגשו הרב והבחור הזה עומדים ליד רב חיים, ליד הסטנדר. אומר לו, הרב אומר לרב חיים, הרב, הבחור הזה לצערנו הרב לא שומר שבת. מעשן בשבת, לא זה. ואני הצעתי לו שלפחות לא יכבה את הסיגריה בשבת. שיזרוק אותה בלי לחבות. והוא אומר שזה נראה לו בכלל לא יעזור, שזה שום דבר, שזה סתם. אז אמרנו שאם הרב יגיד לו שזה יעזור וזה דבר טוב וכו', אז הוא יקבל את זה על עצמו. אז באו לשאול את הרב, מה הרב אומר?
האם יש בזה תועלת בכלל שהוא יקבע על עצמו? אז רב חיים קנייבסקי אמר, ודאי, מה השאלה? ודאי, אם הוא יקבע על עצמו לחפות הסיגריה, כל זה אומר שהעיניים שלו למטה, ודאי, יש בזה מעלה גדולה. נו, הרב מסתכל על הבחור, אומר לו, מה אתה אומר? הוא אומר, הרב אמר, אני מקבל את זה על עצמי. אומר, אני מקבל על עצמי, יותר לא לחפות הסיגריה בשבת. איכשהו מוציא את המילים האלה מהפה שלו, רבותיי, רב חיים קנייבסקי מרים את הראש ומסתכל לתוך העיניים של הבחור הזה. מסתכל עליו, מרים את העיניים ומסתכל עליו. מה הפשט בזה? מה הפשט? הרי הוא עדיין מחלל שבת, הוא עדיין מדליק את הסיגריה בשבת, הוא עדיין מאשן אותה, הוא קיבל על עצמו רק לחבות אותה בשבת, לא לחבות אותה בשבת. מה הפשט בזה? הפשט בזה הוא אחד. עד עכשיו הוא היה אפקר. עבדה באפקר אני חלה. עושה הכל. עכשיו הוא מתחיל לשים לב שהעולם הוא לא אפקר. אז נכון, במה שקשה לו, אבל לפחות הוא לא מכעיס את הקדוש ברוך הוא סתם. הוא שם, שימו לב על הנשמה, הוא לפחות מרגיש את הדבר הזה. אמר לו, רב חיים קנייבסקי, תקבל את זה על עצמך, אני אברך אותך. קיבל את זה על עצמו, ורב חיים קנייבסקי באמת בירך אותו. רב חיים קנייבסקי בירך אותו. הוא יצא משם, הוא התחיל לשמור על זה. לא לכבות בשבת, היה מעשן רגיל, הכל רק לא מכבה. לאט לאט, לאט לאט רבותיי, הוא התחיל להוריד גם במינון של הסיגריות. והפסיק לעשן. ואחר כך התחיל לשמור שבתות. ואחרי שהוא התחיל לשמור שבתות, רבותיי, לאט לאט עלה על דרך המלך, היום הוא יהודי שיושב, לומד תורה, כל היום, אברך, צדיק, תלמיד חכם. אומר למה, מה פשט? בגלל שהוא קיבל על עצמו, נכון, רק לא לכבוד. אבל בגלל שהוא מקבל על עצמו, לא לכבוד, זה כבר אומר שהעולם הוא לא הפקר. הוא כבר לא עושה מה שהוא רוצה. כבר יש מנהיג לבירה, אז קשה לו. אז לאט לאט, עוד דבר ועוד דבר, קובץ על יד ירבה. אדם, לפעמים היצר הרע מגיע לאדם ומבלבל אותו. אומר היצר הרע לבן אדם, תשמע, גם ככה אתה לא יכול לשמור הכל, נכון? נכון, אתה לא מצליח לשמור הכל. אז יא, תעשה מה שאתה רוצה כבר. גם ככה אין לך תקנה. תראה, אתה יש לך בעיות כאלה, אומר, זה אדם יצטרך לדעת. נסיים רבותיי בסיפור מעשה אחד. נספר, כן, המעשה הוא קצת ארוך. נסיים בסיפור מעשה אחד. את המעשה הזה היה בזמן הבעל שם טוב הקדוש. היה יהודי אחד בזמן הבעל שם טוב, היה יהודי אחד שמסכן, לא הלך לו, לא שפר עליו גורלו. אבא שלו לא היה יהודי עשיר, לא השאיר לו הרבה כסף, וגם חוש למסחר לא היה לו. לא ידע איך לעשות כסף, איך ללכת, לעשות כספים וכו' וכו'. רק דבר אחד הוא היה מצליח. רק דבר אחד שפר עליו מזלו, במה? או, לסחוב. אמרו עליו שלא הלך 400 בלי נטילת ידיים. איפה שהיה מגיע, היה מסתכל ישר, איפה אפשר לקחת, איפה אפשר לגנוב, איפה אפשר זה. ככה, זה היה מסכן, זה היה המזל שלו, זה היה המגורל שלו. כל מקום היה מגיע, היה לוקח כספים, היה לוקח זה. עכשיו, כל פעם היה מגיע לאיזה בית עסק, כל פעם שנגמר לו המזומנים, היה מגיע לאיזה עסק שם, בעיירה שם במז'יבוז, היה מגיע שם לבית עסק. היה בודק את הסידורי האבטחה, איפה הוא יכול להיכנס, איפה זה. היה לו כישרון למצוא פרצה באבטחה. נכנס בלילה לבית העסק, מרוקן הכל ובורח. בבוקר מגיעים שוטרים, משטרה, מתחילים לחקור מי ראה, מי שמע, מי ידע. כל פעם שהיהודי הזה, הגנה מיודענו, היה מרגיש שהחבל הולכת להתהדק על הצוואר שלו, שולחים למצוא אותו, היה לו פתרון. היה רץ ישר לבית מדרש של הבעל שם טוב. נכנס. הרב, תברך אותי, תברך אותי. אמרו, מה קרה? הרב, אני לצערי הרב נכשלתי, נפלתי, שלחתי ידי בגניבה והולכים לתפוס אותי, המשטרה בעקבותיי. היה אומר לו, בעל שם טוב, למה ככה? לא טוב. לא טוב הדבר אשר אתה עושה, למה ככה? אמר לו, הרב, נו בסדר, עכשיו מה? יתפסו אותי, ישימו אותי בבית הסוהר, יתלו אותי. מה עכשיו? תברך אותי שלא יתפסו אותי. היה בעל שם טוב מברך אותו, אולי אני מברך אותך שלא יתפסו אותך. מברך אותך ש... ברגע שהבעל שם טוב היה אומר לו ככה, הוא היה אמנם גנב, אבל היה לו אמונת חכמים. אמונת חכמים היה לו. אמר לו ככה, היה יוצא משם שמח וטוב לב, היה יודע שלא יתפסו אותו. וככה כל תקופה חזר הדבר על עצמו עוד פעם, נגמר לו הכסף, ואיתום הכסף, היה הולך, עושה איזה גניבה, פורץ איזה עסק, מתקרבים לתפוס אותו, רץ לבית מדרש של הבעל שם טוב, הרב תברך אותי. יום אחד אמר היהודי הזה לעצמו, ככה מתי אני אמשיך? כל פעם אני בא לרב, גם לא נעים. כל פעם הרב אומר לי, תפסיק, תפסיק, אני אומר לו, כן, כן, אני אפסיק, סוף אני לא מפסיק וזה. אני חייב, אמר, לעשות פעם אחת מכה גדולה, ואז שאני אגיד לרב שאני מפסיק, זה יהיה אמיתי. ואז שאני אגיד לרב שאני מפסיק, זה יהיה הפעם אמיתי, ואני באמת אפסיק. אני חייב לעשות מכה גדולה, לבוא, אני אלך לרב, הרב יברך אותי שלא יתפסו אותי, ואז אני באמת יוכל להפסיק ולשקוד על התורה ועל העבודה בעזרת השם.
טוב, אמר, איפה אני אלך? היה שם כמו בנק מקומי שם בעיירה. אמר, שם יש הכי הרבה מזומנים. אני אלך לשם, אני אבדוק איך אפשר להיכנס שם לתוך הזה, אם במחתרת ימצא הגנב, אני אבדוק איך אפשר להיכנס לשם, אני אכנס ובדק, הבלש אמרה, מתי השומרים נכנסים, מתי השומרים יוצאים, בדק שם את כל הדברים, את כל הזה, חיכה לשעת כושר, נכנס שם לבנק הזה, עם סכין, מילא אותם, מילא אותם, מילא אותם בכסף, יצא החוצה עם שלל, איך שיצא החוצה, ראה אותו איזה שומר יוצא החוצה. שואל לו, תעצור, תעצור, הוא רץ. שומר הזיק עזרה, מזיק שוטרים אחריו, והם רצים אחריו ברחובות. והיהודי הזה עם עסקים של הכסף, גם הוא לא יכול לרוץ בקושי. והם רודפים אחריו, עוד שנייה זהו, סוגרים עליו, סגר עליהם המדבר. אמר, לאיפה אני ארוץ? אבל שם טוב, ודאי, הבאך אותי שלא יתפסו אותי, וזהו שלום על ישראל. רץ איך שהוא הצליח להיכנס, נכנס לבית מדרש של הבעל שם טוב, כל עוד נפשו בו, שוטרים בחוץ מסתובבים, מחפשים אותו. אומר, כולה היה טרוף נשימה. אומר לאחד החסידים, אני צריך את הרב דחוף, צריך את הרב דחוף, איפה הרב? מסתכל עליו חסיד, אומר לו, מה, אתה גזום, אתה לא יודע? מה? אומר לו, אתמול בצהריים, הבעל שם טוב הלך לבית עולמו. הבעל שם טוב נפטר, הלך אתמול בצהריים לבית עולמו. מה הלך לבית עולמו? אומר לו, אני צריך אותו. איפה הלך לבית עולמו? אומר לו, מה, אפשר, לחיה אותו, לקיא אותו, מה זה? אין מה לעשות, הלך, נפטר. מה זה, הולכים לתפוס אותי? אומר לו, תשמע, מה אתה שאני אעשה? אני מבין אותך, הכל טוב ויפה, אבל הוא נפטר. טוב, הגנב הזה עמד שם, מה אני עושה עכשיו? הם יגיעו אליו, אמר, מסתובבים שם בחוץ וזה, יגיעו אליו. יגבו עדויות, יגבו זה, יגיעו אליו. יודעים הוא שור מועד. אמר לחסיד, תגיד לי, אין לו איזה תלמיד כמו, מישהו שיכול לעזור לי, תלמיד שעומד אחריו. אמר לו, יש פה, בבית מדרש הסמוך, יש פה תלמיד שלו, קראו לו רבי יעקב יוסף מפולנה, תולדות יעקב יוסף. הוא תלמיד מובהק שלו, יכול להיות שהוא יעזור לך, לך אליו. מסכן הגנב הזה, לא היה לו ברירה, הלך אליו החוצה. הלך החוצה לתולדות יעקב יוסף. אומר לו, הרב, תשמע, אני צריך את העזרה שלך. מה? שהבעל שם טובה בחיים היה עוזר לי, עכשיו הוא נפטר. אמר, מה אתה צריך? אומר, כל פעם הייתי בא אליו אחרי שהייתי גונב. הייתי בא אליו, והיה מברך אותי שלא יתפסו אותי. ואני זה. אומר, עכשיו הוא נפטר, אני צריך שהוא יברך אותי. אמר לו, תולדות יעקב יוסף, אתה לא מתבייש? אין לך בושה? אתה הולך וגונב, נכון שאתה גונב מגויים, בסדר, אבל גזל הגוי אסור. אתה הולך גונב, אתה בא שאני מברך אותך שלא יתפס? אני מברך אותך הפוך שתתפס, הוא אומר לו. שיתפסו אותך ותלמד לקח, לא לגנב יותר. מה זה הדבר הזה? כל פעם אתה בא, עושה צחוק, מברך וזה. הוא שמע את זה, רק היא קלטה אליו הרעה מאת המלך. אמר, וואי, וואי, עכשיו מה יהיה? אין זהו. טוב, חשב, חשב, אמר, מקום אחד שאני יכול ללכת אליו, זה לבית העלמין. איפה שקברו אותו בעל שם טוב הקדוש. הגיע לבית העלמין, לקבר של הבעל שם טוב. אפילו עוד לא מצבה איתה. שם את הראש שלו שם, התחיל לבכות. אומר לו, רבי, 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 ככה אומר לבעל שם טוב, רבי. יש הרבה רבנים בעולם. יש הרבה רבנים חשובים בעולם. כולם רוצים להיות רבנים של אנשי מעלה, של אנשים חשובים. ברור. מי לא רוצה להיות רב של תלמידי חכמים, של אנשים שהם מיוחסים? אומר לו, רבי, אף אחד לא רוצה להיות הרבי של הגנבים. אבל אתה, הוא אומר לבעל שם טוב, אתה היית הרבי גם של הגנבים. גם של האנשים הכי פשוטים, הכי מסכנים, אלה ששולחים ידם, אתה היית הרבי שלהם. אמר לו, עכשיו מה אני אעשה? יתפסו אותי, יתלו אותי על עץ גבוה 50 אמה, ושתלו את המן, ישימו אותי שם. מה אני? תעזור לי. אמר לו, אתה היית הרבי של הגנבים, אתה היית הרבי של האנשים הפשוטים, המסכנים, אלה שהם בתחתית החבית, אתה היית הרב שלהם, תעזור לי עכשיו. תוך כדי זה ככה שהוא בוכה, הוא נרדם. בא אליו הבעל שם טוב בחלום. אמר לו, תשמע, השארתי את הנכד שלי, קראו לו רבי אפרים מסדליקוב, הדגל מחנה אפרים. תלך אליו, הוא יקבל אותך, הוא יורה לך דרך תשובה, תגידו שאני שלחתי אותך אליו, הוא יברך אותך שלא יתפסו אותך ויורה לך דרך תשובה, ומכאן ואילך תחזור למותיו. והוא התעורר ובאמת הוא הלך לנכד של הבעל שם טוב הקדוש, רבי אפרים. אמר לו, הבעל שם טוב שלח אותי אליך, והביא לו סימן שהוא שלח אותו אליו. אמר לו, ביקש שתורה לי דרך תשובה ותברך אותי שלא יתפסו אותי. אומר, וכך היה. רבי אפרים מסדליקוב ברך אותו שלא יתפסו אותו. אמר, אתה נשאר פה, הורה לו דרך תשובה, הראה לו את הדרך שצריך לעשות, מה צריך לעשות, והוא לא זז משם עד שהיהודי הזה הפך להיות בעל תשובה גמור. רבותיי, אם הבעל שם טוב היה מסלק אותו ואומר לו, לך, לך גנב, לך, לך פושע, מה אני זה, מה היה איתו? כדי קראו לוודאי שהיה נתפס והיו תולים אותו, והבעל שם טוב קירב אותו. מה מקווה מתאר את התמיעים, קירב אותו. הרבה של הגנבים, רבותיי, לא חוכמה להיות רק אדם ש...
מעל הזה, גם לרדת למקומות הנמוכים, גם לרדת לאלה, ללמוד מהבעל שם טוב, להיות הרבי של הגנבים, לרדת למקומות האלה. בזכות זה אנחנו זוכים המקווה מתאר את הטמאים, אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יטהר אותנו מכל חטאותינו, מכל טומאותינו, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם, אמן כן יהיה רצון.